אז הגעתי לעורך הדין שי דניאל. לפני כמה שנים, בשנת 2018, עברתי אירוע וכתוצאה מכך הותקפתי בצורה מאוד קשה והגעתי לסיטואציה שהיא אפילו לא נקלטת. ואני יכול להגיד שקודם כל זכיתי בזה שהכרתי בן אדם שהוא קודם כל בן אדם. זאת אומרת, הוא שם את האינטרס שלי בתור לקוח לפני האינטרס של עצמו כעורך דין, שזה מפתיע. הוא נלחם עבורי בכל מישור, הוא עושה את העבודה מכל הלב, כמו שצריך. הוא הפתיע אותי במהירות שהוא מגיב, ברגע שיש משהו על השולחן, באותו רגע הוא עושה אותו, הוא לא מחכה. הוא בן אדם מאוד חריף, ואני יכול להגיד שאני זכיתי. הוא פשוט עשה דברים שאני לא הייתי מקבל לדעתי אחוז ממה שהוא השיג לי במלחמה עם סכין בשיניים. ואני באמת ממליץ עליו כעורך דין.